בואו נפתור שאלה בארבע יחידות, שאלת מתכונת לכל דבר. אוקיי, בואו נראה איך היא הולכת ככה. מקסימום זה סעיף כזה, אפשר להוסיף, שאלה כזו, להוסיף עוד סעיף, והיא הופכת להיות שאלת בגרות. המשולש ה-ABC הוא שווה צלעות. D, E ו-F הם אמצעי הצלעות AC, BC ו-AB. E, אמצע של BC, D, בהתאמה. D, אמצע של AC, ו-F, אמצע של AB. מה זה שומרים בהתאמה? את האות D הזכירו בהתחלה, בראשונה, ובצלעות הזכירו את AC ראשונה. אז זה בהתאמה. D, אמצע של AC. אבל תמיד תראו את זה גם בסרטוט. E, אמצע של מי שהוזכר שנייה, BC, ו-F, שהוזכרה אחרונה, תהיה מתאימה לצלע שהוזכרה אחרונה, ל-AB. אז זה ממצעי הצלעות, תכף נתייחס לזה. המשולש DEC חסום במעגל, המשולש DEC חסום במעגל, גם על זה נדבר, הוכח הישר EF משיק למעגל בנקודה E. EF משיק למעגל בנקודה E. אנחנו לא אף פעם בשאלות, כמו שאני מראה לכם תמיד, אני אף פעם לא הולך לחפש את השאלה, רגע, EF, איך מוכיחים שמשיק, איך מוכיחים, למה להביא צרות כשאין לי שום דבר על ה... על הסרטוט, שום נתון. אני צריך להתחיל למלא בנתונים, חלק מהנתונים שנתנו לי וחלק מהידע שלי. ככל שהידע יהיה יותר גדול כמובן, אז יהיו יותר נתונים. קודם כל אמרו שה-ABC הוא משולש שווה צלעות. שווה צלעות, כל הזוויות שוות, ולא רק שוות, שוות 60 מעלות. אז אני מסמן פה את הזוויות שלו 60 מעלות. אוקיי, עכשיו אומרים לי F אמצע AB, אז אני אסמן. זו שווה לזו. עכשיו זוכרים, זה משולש וצלעות. זה משולש וצלעות. אז E אמצע של BC. אז גם זה בקו קו. למה? כי כל זה שווה לכל זה. אפשר לסמן אפילו X, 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 X. ו-BC גם שווה 2X, ו-AB גם שווה X, אז גם זה שווה 2X, אז גם זה. כולם שווים זה לזה. כי כל הצלעות שוות, אז גם החצאים שלהם שווים. בסדר? בואו נסתכל, שימו לב שאני כרגע מנותק מהשאלה, אני בעצם תלמיד שמסתכל ואומר מה אני יכול להוסיף לסרטוט. שימו לב שאני מסתכל למשולש הזה, AFD, והוא משדר לי, הוא צועק, אני משולש ושוקיים. משולש ושוקיים שיש לו זווית בת 60 מעלות, גם הוא משולש וצלעות. משולש ושוקיים שיש לו זווית 60 מעלות, הוא הופך למשולש וצלעות. גם בלי שנשים לב, או גם בלי לדעת את זה או לזכור את זה, תזכרו, זה 60 זו זווית הראש. ורואים שזה משולש ושוקיים, אז מה נשאר לזוויות הבסיס? 120. 120 חלק 2 זה 60-60. מה אני יוצא לי מזה? מה אני מרוויח מזה? שזה משולש וצלעות, אז גם זה X. אני אגיד לכם את האמת גם בכתיבה, אם אתם רוצים מני טיפ, כל דבר שאתם מגלים, נכתוב שורה. שווה זה, משולש וצלעות, מכאן FD, שווה גם X. אתם רואים למה טוב גם להשתמש ב-X? כל כך הרבה צלעות פה שוות אחת לשנייה, במקום להגיד זו שווה לזו, שווה לזו, שווה לזו. אז כל פעם שאני מגיע, אני אומר שווה X, שווה X, שווה X, ואז אוטומטית, כולם שוות אחת לשנייה. בסדר? אז מומלץ, כל מה שאתם גלים, בשורה, טענה, נימוק, טענה, נימוק. לא יהיה לכם תגליות מיותרות. בסדר? רוב מה שתגלו קשור לפתרון. אולי, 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 במקרה, בשוליים, שתי שורות יהיו מיותרות, לא צריך, כאילו אפשר להוכיח גם בלי זה. אבל לא קורה כלום, לא מורידים על זה נקודות. אז זו דרך העבודה, וזה מה שאני מנסה להראות לכם כל הזמן דרכי העבודה. למשל, שימו לב. אז בואו נגלגל עוד 60, זה. הנה, אני רואה גם פה. אתם רואים? שווה שוקיים, X, X, ויש לו זווית ראש 60. אז משולש שווה שוקיים שיש לו זווית 60 מעלות, הוא אוטומטית משולש שווה צלעות. אז הנה, אני אסמן פה X. לא רק X, זה 60 וזה 60. נכון? זוויות במשולש וצלעות. אם תזרקו טוב מבט למרובע הזה, אני לא יודע אם הוא יעזור לנו, אבל גם לא יקרה כלום אם נכתוב את זה. BFDE, זה צועק לי, X, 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 זה מרויין. מרובע שכל צלעותיו שוות הוא מרויין. תראו כמה דברים למדנו. תראו כמה דברים למדנו. מה עוד אני יכול? אם אני עושה פה, אם זה מרויין, אז יש פה זוויות נגדיות שוות. או אם אני משלים את הזווית הזו ל-180, נכון? כי זו זווית שטוחה, כל זה, זו 60. זו 60, אז גם זו 60. עוד פעם. משולש ושוקיים. X, X. ויש לו זווית 60 מעלות. זה יהיה 60. וזה 60.
תראו כמה נתונים יש, כמה מילאתי מה שהיה בהתחלה בכלל. בסדר? אני יכול להמשיך, כמו שאתם רואים, גם פה. זה משולש לשוקיים, 60, 60, אז הוא הופך אוטומטית לשווה צלעות. אחרי שמילאתי, בסדר, בינתיים לא צץ לי כלום, דווקא צצו הרבה דברים, המאוין וכל זה, אבל מה קשור לשאלה? הוכח שהישר EF משיק. שאלות כאלה, הוכח ש-EF משיק מופיע אחת לכמה זמן, ותמיד אנחנו לא מוכנים לזה. אבל באופן שיטתי, אני אומר לכם כל פעם שאני שומע את המילה משיק, אני מעביר בראש את השלושה משפטים, אני אומר שלושה משפטים וחצי. שני משיקים במעגל היוצאים מנקודה אחת שווים ביניהם. זווית בין משיק למטר שווה לזווית ההיקפית הנשענת על אותו מטר. זווית בין משיק למטר שווה לזווית ההיקפית הנשענת על אותו מטר. פה שאמרתי וחצי, פה גם הישר שמחבר את מרכז המעגל עם הנקודה הזו חוצה את הזווית. לא רלוונטי, אבל אני מרץ לי בראש. ועוד משפט, ישר ממרכז המעגל, ישר ממרכז המעגל לנקודת ההשקה, משיק, מאונח למשיק. ישר ממרכז המעגל אל נקודת ההשקה, מאונח למשיק בנקודת ההשקה. רק שהמשפט הזה גם עובד הפוך. אם אני רואה קו כזה, כמו במקרה שלנו, ויש פה קו, נגיעה, אני מעביר ישר ממרכז המעגל אל הנקודה הזו. אם הוא מאונח, זה אומר שזה משיק. זה אומר שזה משיק. אוקיי, אבל אין לי מרכז המעגל. טוב, זה כנראה בניית עזר. זה לא משנה איפה מרכז המעגל, אני מעביר לפה. שימו לב, זו אמורה להיות נקודת ההשקה. אמורה להיות. זה, נקרא לזה אור, הוא אמור להיות 90 מעלות פה. אם זה 90 מעלות, אז הוכחתי ש-EF משיק למעגל בנקודה E. עכשיו תזכרו, מרכז מעגל חסום, מרכז מעגל חוסם ככה הולך. בואו נתנתק רגע מהשאלה ונאמר. מרכז מעגל חוסם, אם יש לנו מעגל שחוסם משולש, מרכז המעגל הוא מפגש של אנכים אמצעיים. כלומר, באים לכל צלע אל האמצע שלה ומעבירים אנך. נעשה גם בצלע הזו, נחפש את האמצע שלה, נעביר פה אנך. המפגש של האנכים האמצעיים זה מרכז מעגל חוסם. שימו לב, בשאלה הזו אני עושה חזרה גם עוד כמה דברים. ולגבי מעגל חסום, מרכז המעגל תמיד יהיה מפגש של חוצה זווית. זה חוצה זווית נניח, וזה החוצה זווית. אם אני אעביר אותם, המפגש הוא מרכז מעגל חסום. במשולש ישר זווית, אני פותר המון שאלות, הכל רץ לי עכשיו בראש. במשולש שווה צלעות, מרכז מעגל חוסם ומרכז מעגל חסום, חד הם. זה אותה נקודה. זה אותה נקודה. בסדר? זה אותה נקודה תהיה. אז אני יודע שאם המרכז של המעגל הזה הוא מפגש של חוצה זווית. זה אותו דבר. כי אמרנו שזה אותו דבר. אנחנו נמצאים בחוצה זווית במשולש. שווה צלעות זה אותו מרכז מעגל. אז זה מפגש של חוצה זווית. אז אם זה מרכז המעגל והוא בא לקרן הזו, לזווית הזו, אז הוא חוצה את הזווית הזו. את הזווית הזו הוא חוצה לשתיים. כמה היא שווה? 30. 30. כמה יוצא את הזווית הזו? 30 ועוד 60. 30 ועוד 60 זה 90. אז זה מונח. ה-OE ישר ממרכז המעגל מונח ל-FE, מכאן נובע ש-FE משיק למעגל בנקודת ההשקה. אז מעבר למשחק של הזוויות, הגעתי לפה זה 60 ופה זה 60, והמפתח, שאם אתם מחפשים מרכז מעגל חוסם או חסום במשולש וצלעות, זה לא משנה, זה מפגש של חוצה זווית או של אנכים אמצעיים, כי יש בו הכל, הוא משולש שווצלעות. אז הוכחתי שזה 90 מעלות, וזו הוכחה של השאלה ששאלו אותי. זה הכל, אני שמח לעזור לכם, אתם מבקשים את השאלות ואני פותר לכם את זה. אני עושה את זה בשמחה, אני יודע לכם, תעשו לייק לסרטון ותרשמו לערוץ, אנחנו נפגש בסרטון הבא. ביי, להתראות.